ערב טוב, אני נמצא בסניף של רוזנפלד שעבר לכתובתו החדשה בגניסין בפתח תקווה, ואני פשוט מועל על העובדים פה, ואין דבר כזה. ביקורת לקוח סמוי, ציון 10/10. והראיה, יש לידי אדם שהוא עובד הסניף, שלקח אותי למספר מחלקות שהוא לא אחראי אליהם, אבל הוא לקח אותי כדי שאני אוכל לקנות את החפצים שרציתי. כמו כן, אני רוצה לשאול את, אתה יכול להגיד רק שם פרטי? צביקה. צביקה, האם זכור לך מעשה טוב שעשית, מה זה עשה לך? מה זה תרם לך? זה שזה תרם לאחר זה ברור. אתה יכול לספר? כן, זה תרם לי סיפוק. כן. מה המעשה? מה היה המעשה? שירות. שירות, לתת שירות. שירות, אבל משהו לא קשור לרוזנפלד. רק גם כשלא קשור, לתת שירות. בכל החנות, כן, זה נותן סיפוק. משהו שנגיד עזרת לסכנה, לעזור את הכביש, או עשית קניות למישהו שהוא ניצול שואה. זה ממלא, זה פשוט ממלא. אבל תן לי דוגמה, רק תן לי דוגמה שלא קשורה דווקא לרוזנפלד, זה מעניין את הצופים. כי זה הולך להיות גם בערוץ הטלוויזיה של תנועה כמוך, עמותת Give for You. אני אוהב לעשות, אני אוהב לעזור לאנשים. יפה. אני אוהב לעזור באופן כללי. כן, כן. ואני עוזר, הנה, גם היום נתתי שירות ללקוח שזה משהו שאנחנו לא עושים בדרך כלל. כן. ויצאתי מזגור. אתה יודע מה אתה? אתה יודע מה אתה? המנעול הזה הוא המנעול לטוב. בעצם אתה פתחת את המנעול לעד, זרקת את המפתח, והמנעול הזה בעצם, אז זה סוג של מנעול וירטואלי, שבו אתה בנתינה. ואני מאוד מעריך אותך על כך, ואתה תודה. הוכחת לי את תודה. זה היום, תודה. ואתה שם טוב לרוזנפלד, תודה רבה. ואני אשלח את הסרט, את הקישור לסרט מביימו, שאני אעלה אותו, אני אשלח אותו להנהלת רוזנפלד, וכולל למנהל הסניף. שאני, הוא מדהים, מדהים, אני קונה קבוע אצלכם. פעם היה לי אפילו כרטיס של הום סנטר, סגרתי אותו, ואני עובד רק איתכם. ואני אזרח מן השורה. אני מאוד מודה לך ששיתפת, ששיתפת. ואני ממש התאהבתי באישיות שלך. תודה רבה.